אורחים יקרים, שלום, קוראים לי זיו בן, ואני רוצה להזמין אתכם להצטרף אליי לסדרת טופ 20, סדרה שבה אחשוף בפניכם את 20 נגני הסקסופון הטובים ביותר, לטעמי בלבד, המשפיעים ביותר, החשובים ביותר, אלה שניגנו את היצירות הכי מפורסמות. בואו, אנחנו מתחילים השבוע בשעה 5 בזום, ביום חמישי בשעה 5, טופ 20. הצטרפו אליי, רוצה לקחת אתכם יד ביד, להסביר לכם מה עשה כל סקסופוניסט, למה הוא כל כך מיוחד. מצטרפים? טופ 20, יום חמישי בשעה 5. להתראות, זיו בן.